במרכז מונטריאול, בלב מרכז קניות רחב ידיים, פועל המרכז היהודי מדע. המרכז משמש כתובת לכל נזקק ברחבי מדינת קיובק, ומחלק סלי מזון וארוחות לכל נזקק, גם אם אינו יהודי. כדי להבין את היקף הפעילות, די להביט בצי המסעיות במרכז החלוקה, ולעבור במרכזי היחסון כדי להבין שמדובר במעצמה חסרת תקדים. מי שעומד מאחורי המפעל הוא הרב שלמה כהן, ישראלי, שקיבל שליחות מהרבי להביא יהדות למונטריאול, ומאז הוא שם. למעשה קיבלתי הוראה מהרבה על ידי השליח המרכזי פה להתחיל לעבוד עם מרכז עברי עברית, חב"ד, ואז התחלנו את המניינים, אומנם בבית, אחר כך זה התרחב, לא היה ברירה, היינו צריכים לזכור את המקום הזה. Mala Community Center is an organization that evolved from a small community center to one of Montreal's largest centers for relieving poverty in the community. We have a large operation, we have a furniture department, we have a clothing depot, we have a clothing store, we have a soup kitchen and one of the largest food banks in Quebec. I believe it's the largest kosher food bank in Quebec and one of the largest in Quebec. Put everything in the fridge or some stuff you want in the freezer? I'll do it today. Yeah? Okay. I have a space, eh? I think that's a nice bouquet. They called me from the hospital. I am someone, I'm living alone. And the day he walked in for Mada, he stayed. He stayed a little while, leaning against the wall. Next time, I saw him again. I told him how old I was. He says, you don't look that old. I says, well, thank you. We're all part of this community, and it's just as it's important to help people, and it's a little gesture from my part, and for them it means a lot. Not only after I eat this, does she do the follow-up. She calls me the next day and asks me if I enjoyed the meal. For some people, it's the only contact they have with someone all week, and when someone would come to deliver a Shabbos meal and connect with them, how much happiness one little box can bring to someone. יש נם שתי קצוות במונטריאול של יהודים שהם מאוד מאוד עשירים, אבל מצד שני יש נם גם כן הרבה, לצערנו הרב, נזקקים. אומרים שזה it's an aging community, זה קהילה שהיא מאוד מתבגרת. במיוחד אצל היהודים שהרבה מהילדים שלהם או עזבו את העיר והם נשארו פה גלמודים, או שבכלל אין להם ילדים והם גלמודים, אז מהצד הזה ישנם הרבה מהגרים שמגיעים וגם כן צריכים עזרה, ומה שהתפקיד שלנו זה בעצם לאזן פה את הכוחות. והדבר המדהים הוא שאנחנו רואים איך אנשים שיש להם את היכולת באים ועוזרים, וזה כמו שאמר, זה ממש כמו משפחה. כשיש לך אח שעושה קצת יותר כסף ואח שפחות, אז האח שעושה יותר כסף ייתן לאח שעושה קצת פחות, וזה מה שקורה פה בעצם. כמו שאתם רואים, מונטריאל מאחוריי, עיר יפהפייה. מצד שני, הקהילה שהיא נמצאת, הקהילה היהודית, שהיא מאוד מבוססת כיום, לא הייתה כזאת בשנות ה-50. היו אזורים שיהודים לא יכלו לגור שם. דווקא אזורי יוקרה, והיה אפילו שכלבים ליהודים הכניסה אסורה. והמהפך שהרבי הקודם, ובעיקר אחר כך הרבי עשו בעיר, שהמקומות הכי יקרים בעיר, הכי יוקרתיים, הם דווקא מקומות יהודים. היהודים מאוד מקובלים, מאוד משפיעים, הן בגשמיות ובעיקר ברוחניות. יש, ברוך השם, בעיר יותר מ-40 סניפים ומוסדות של חב"ד, רק חוץ מכל היהודים במונטריאול, שהכל היה בעיקר ההשפעה וההדרכה, השליחות של הרבי.